נפל, הוא נפל. אדוני, הכל בסדר? אדוני, אדוני. אדוני, אדוני. אדוני. בישראל, כשאתה נופל ברחוב, תמיד יש מי שיעזור. אבל מי יעזור להורים שלנו, כשהם נופלים לבד בבית? מר לוי, זאת יעל ממוקד המצוקה של יד שרה. קיבלנו מהחיישן התראה על נפילה. הודענו לצוותי הצלה, הם בדרך אליך. חיישן המצוקה החדש של יד שרה מזהה נפילה ומודיע ישירות למוקד החירום שלנו ולקרוב משפחה. הצטרפו ללא תשלום, בדמי פיקדון בלבד. מוקד החירום של יד שרה. אנחנו כאן, בשבילכם.